בשנת 2004, מי שהיה אז נשיא ארצות הברית, ג'ורג' דאבליו בוש, נתן לנאסא מטלה להנחית אדם על המאדים עד שנת 2019. זה שאתם לא שומעים על אסטרונאוטים שמתאמנים למטלה הזאת, למשימה הזאת כרגע, כי 2019 כידוע זה עוד שנה, זה עוד שלוש שנים, הרי זאת משום שמהר מאוד הסתבר שהמטלה לא ריאלית, והשנה שונתה ל-2025. כשהנשיא אובמה נבחר לכהונתו הראשונה, הוא מינה ועדה מאוד בכירה, שמנתה אסטרונאוטים, מהנדסים מנאסא, אנשים מהאקדמיה, רופאים ואחרים, ששמה לה למטרה לבדוק את ההיתכנות המדעית והכדאיות הכלכלית של הטסת אדם למאדים. הוועדה הזאת ישבה שנה על המדוחה, ובסופו של דבר הגישה את מסקנותיה לנשיא אובמה, ומה היו המסקנות ומה הוא עשה איתם, איתן, אני אספר לכם בסוף דבריי, נשאיר אתכם קצת במתח. אבל אני רוצה להתחיל בכך שאני אראה לכם מה נותר מהתוכנית המקורית כרגע. ומה שנותר אלה הם איורים יפים. פה אנחנו רואים את האמריקאי הראשון מציב את כף רגלו על אדמת המאדים. פה אנחנו רואים אותו מציב את הדגל, ותאמינו או לא, על המאדים הדגל באמת מתנפנף, בניגוד למיתולוגיה לגבי הירח. כאן אתם רואים שניים מאנשי הצוות ליד רכב המאדים, ובסופו של דבר המשלחת כולה על קרקע כוכב הלכת, ונשאלת השאלה מה הבעיה. מדוע אנחנו לא טסים היום, מדוע עכשיו, כרגע, תוך כדי שאנחנו יושבים כאן באולם הזה, אין משלחת שעושה את דרכה אל המאדים. אז התשובה לשאלה הזאת מתחילה בתרשים הזה. מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים את השמש, אנחנו רואים את כדור הארץ, כוכב הלכת ארץ, את מאדים. אני חייב לתקן מהר כמה שגיאות בשקף הזה. ראשית, השמש שלנו לא כזאת קטנה. השמש שלנו היא אלפי מונים יותר גדולה מכדור הארץ ומאדים גם יחד. אנחנו צמצמנו אותה פה לכדי כתם קטן, רק כדי להבליט את העובדה שהיא במרכז המערכת. וגם כדור הארץ, שבכל השקפים הבאים יוצג בכחול, וגם מאדים שיוצג בכתום או באדום, מקיפים את השמש שלנו. זה דבר אחד. דבר שני, צריך מיד להבין, כדור הארץ ומאדים לא נמצאים במרחק נגיעה אחד מהשני בחלל. גם כאשר הם נמצאים באותו צד של השמש, כמו שפה, כפי שנראה מיד, המרחקים ביניהם גדולים. אז השקף הזה קצת מטעה, אבל הוא לא מטעה בכך שהוא מציין שאם השנה על פני כדור הארץ אורכה 365, ולא כמו שכתוב כאן, אלא 365 ורבע ימים, וגם זה לערך, הרי השנה על פני המאדים היא בת 687 ימי ארץ. שזה בדיוק, שזה כמעט כפליים, אבל לא ממש. קרוב. אם נראה את זה באנימציה, אזי אנחנו נוכל לראות שבזמן שמאדים מקיף את השמש פעם אחת, כדור הארץ הספיק להקיף אותה כמעט כפליים, אבל לא מסיים שתי הקפות ממש. אז מה המשמעות של זה מבחינתנו? אנחנו הרי רוצים לשלוח אסטרונאוטים למאדים. המשמעות היא שכדור הארץ ומאדים, שוב כחול ארץ אדום מאדים, כדור הארץ ומאדים יכולים להיות לה כל מיני גיאומטריות יחסיות לשמש. למשל, כדור הארץ יכול להיות באותו צד של השמש, של מאדים יחסית לשמש, ואז המרחק ביניהם הוא לערך, לערך, נכון, תכף נגיע לזה, הוא לערך 75 מיליון קילומטר, שזה חצי יחידה אסטרונומית, למי שמכיר את המושג הזה, אם לא, לא נורא. ואילו כאשר כדור הארץ והשמש נמצאים משני עבריה של השמש, המרחק יכול לגדול לכדי 375 מיליון קילומטר, וזה, אני כבר אומר לכם, בטכנולוגיה שיש לנו היום, בלתי עביר. זה בלתי עביר, המרחק הזה לא... לכן אנחנו היינו רוצים, גם מסיבות פרקטיות שיובהרו מיד, היינו רוצים לשגר את האסטרונאוטים שלנו כאשר כדור הארץ ומאדים קרובים ביותר זה לזה. ופה מתחילה הבעיה. מדוע היא מתחילה? משום שבניגוד לחברה ההולנדית שקוראים לה מרס 1,
שרצתה לשגר אסטרונאוטים או אנשים למאדים one way ticket, אנחנו לא רוצים לעשות את זה, אנחנו לא רוצים שאנשים יתאבדו, לכן אנחנו רוצים לשגר אותם ולקלוט אותם בחזרה. ואומר, מתישהו הם גם יחזרו. אז אנחנו לוקחים את כל הנתונים הגיאומטרים הללו, משך הקפה, המיקום יחסית לשמש וכו' וכו', והתנאי שאנחנו רוצים לקלוט, לשגר אותם ולקלוט אותם כאשר מאדים וכדור הארץ קרובים ככל האפשר זה לזה, ואנחנו מציבים את השאלה למחשב, כמה תיקח הטיסה. וכשמציבים את השאלה הזאת למחשב, התשובה היא פשוטה מאוד. לפחות שנה וחצי. שנה וחצי, כאשר כל מה שהמשימה הזאת תעשה, יהיה לטוס מכדור הארץ למאדים, להקיף אותו ולשוב בחזרה. בלי לנחות על פני הקרקע. אם אנחנו מוסיפים לזה עוד משך שהות, נאמר של חודש, על פני הקרקע, ואז הגיאומטריה תשתנה באופן דרמטי, משך הטיסה גדל לפחות לשנתיים, אולי אפילו יותר. אז תאמרו, מה הבעיה? כן? אתה אומר לשגר במצב הזה. מה אכפת לי מתי נשגר? מה אכפת לי שאני מגיע שזה יהיה המצב? נכון. אתה רוצה שהמרחק יהיה קצר ככל האפשר. כמובן שכשאתה משגר הם לא פה. כדור הארץ נמצא פה. אבל צריך לחשב את המרחק הקצר ביותר, כדי שמרחק הנסיעה יהיה הקצר ביותר בזמן. ואז כשאנחנו עושים את החישוב הזה, ואנחנו שואלים, אומרים, טוב, שנתיים, נו מה הבעיה? נמצא 5 מתנדבים, אולי 6, אנחנו לא יודעים כמה יטוסו למאדים, הם ייפרדו לשלום מהמשפחות שלהם, בעצב רב, יעלו על החללית, יטוסו לשנתיים וישובו בחזרה. זאת אומרת, יטוסו וישובו בתוך פרק זמן של שנתיים. הבעיה עם זה, שאין אף אדם ששהה בחלל פרק זמן העולה על 3 חודשים ברצף. אנחנו נראה שהמילה ברצף חשובה כאן. אין אף אדם. ועוד מעט נפגוש את אותו אדם, קוסמונאוט סובייטי בשם ולרי פוליאקוב, ונראה באיזה מצב הוא חזר מהשנה ו3 חודשים. אבל יש לנו עוד דרך ארוכה. יש לנו עוד דרך ארוכה, כי קודם כל אנחנו רוצים לשאול איך נראה הבן אדם בחלל. איך הוא נראה. אז נתחיל מהבן אדם הזה. ואני כבר אומר לכם, בתמונה הזאת שאני מסתכל עליה, אני לא יכול לומר לכם, עם מי שמצוי כאן, בתוך החליפה האהבה הזאת, מוסתר לחלוטין, זהו אסטרונאוט, או שזוהי אסטרונאוטית. כי לא כתוב, אני לא יודע. הוא מוסתר כולו, כולו ארוז בתוך משהו, על גבו או על גבה, מנצה גדול מאוד, ונשאלת השאלה, מה פשר התופעה הזאת? למה הם נראים בצורה כזאת? אז נתחיל בכך, שנאמר שהאסטרונאוט הזה, אני אנקוד בלשון זכר, לא, רק משום שאני לא יודע מי שם, האסטרונאוט הזה מצוי בגובה של כ-400 קילומטר מעל פני הקרקע של כדור הארץ. בגובה הזה, למרות שעדיין יש מעט מאוד פרודות של חנקן וחמצן, שאלה מגזים העיקריים באטמוספירה שלנו, בסדר שנקבתי, יש מעט מאוד פרודות של חנקן וחמצן, לא מספיק לנשימה שלנו, בפירוש לא. ולכן יש צורך לספק לאסטרונאוט הזה, שיצא כרגע למה שבנאסא מכנים EVA, Extra Vehicular Activity, פעילות חוץ רכבית, כשברכב הכוונה כאן כמובן לרכב החלל, החללית. אז אנחנו צריכים לספק לו חמצן לקיומו מחוץ לאטמוספירה של כדור הארץ. ופה הפתעה קטנה. אם צוללנים יורדים לעומק של, לא חשוב כמה, אבל שועים מתחת לפני הקרקע, לפני המים, משהו בסדר גודל של 40 דקות, תודה רבה. 40 דקות, 50 דקות, משהו בסדר גודל כזה, אנחנו עוד מעט נבין מדוע אסטרונאוטים צריכים אספקת חמצן של עד 10 שעות. 10 שעות של שהות בחלל, אז זה הדבר הראשון שיש לו במנצה שעל גבו. דבר שני, אסטרונאוט כרגע, ספציפי הזה, נע במהירות סביב כדור הארץ, יחסית לכדור הארץ, של 28,000 קילומטר בשעה. 28,000 קילומטר בשעה. במהירות הזו הוא מסיים הקפה אחת סביב כדור הארץ בשעה ו-35 דקות. זאת אומרת, הוא רואה זריחה ושקיעה בשעה וחצי לערך, אני מעגל. כלומר, 15 שעות הוא נמצא בצד היום של כדור הארץ, היכן שהשמש מאירה עליו, ו-15 שעות הבאה הוא מצוי בצד הלילה של כדור הארץ, היכן שהוא נמצא בצילו של כדור הארץ וקרני השמש אינן נופלות עליו. למה זה מעניין אותנו?
משום שכשהוא נמצא פה וחשוף במישרין לקרינת השמש, אל נא נשכח שהוא נמצא מחוץ לאטמוספירה המגוננת של כדור הארץ. אנחנו כולנו פה נמצאים מתחת לשמיכה, שאנחנו קוראים לה אטמוספירה, הוא לא. לכן הטמפרטורות על גופו נוסקות למשהו בסדר גודל של 120 מעלות צלזיוס פלוס, כאן, כרגע, פלוס. כשהוא עובר לצד הלילה, הטמפרטורות צונחות על גופו, הרי אין שמש שמאירה עליו, הטמפרטורות, זה תלוי בעונות השנה, תלוי בהרבה גורמים, משהו בסדר גודל שבין מינוס 120 למינוס 180 מעלות צלזיוס, בצד של הלילה. זאת אומרת, משרת טמפרטורות של בין 240 ל-300 מעלות. אם אנחנו לא נדאג לקרר אותו בצד היום ולחמם אותו בצד הלילה, או שהוא ירתח או שהוא יקפה. ולכן הדבר השני שיש לו כאן, זהו מזגן, שתפקידו להגיב לטמפרטורה החיצונית ובהתאמה למזג את האסטרונאוט. עכשיו, אם אנחנו אומרים שהוא יכול לשהות מחוץ לחללית עד 10 שעות, מחציתן בצד היום של כדור הארץ, בחום הקשה הזה, רק טבעי, כולנו בני אדם, רק טבעי שהבן אדם יעשה צמא. ולכן יש לו פה גם הספקה קטנה של מים, ומה לעשות, כולנו בני אדם, גם מתקן דמוי בית שימוש נייד. במילים אחרות, כל הסביבה תומכת החיים שאנחנו לוקחים פה על כדור הארץ כמובן מאליו, מצויה על גבו. תלו ממנו את המנסה הזה, ותוחלת החיים שלו תהיה 2-2.5 דקות לערך. זה הכל. הוא כולו, כל הקיום שלו תלוי בזה. חליפת החלל. חליפת החלל עשויה משמונה שכבות של חומרים, והיא נתפרת במיוחד על פי מידות גופו הפרטניות של כל אסטרונאוט. כשאסטרונאוטים פורשים מצי החלל, החליפה נתרמת למוזיאון מדע בעולם, כי אין יותר מה לעשות איתה, היא לא תתאים לאף אחד אחר. החליפות מאוד יקרות, מהרבה סיבות. אחת מהן היא שהן עשויות משמונה שכבות שונות של חומרים, והן מורכבות, הייצור שלהן מאוד מורכב. אחת מהשכבות מעניינת יותר מכל האחרות. כולנו מכירים את נייר הכסף שיש לנו במטבח. הוא לא עשוי מכסף. זהו רדיד אלומיניום דק, שבגלל צבעו אנחנו מכנים אותו נייר כסף. פה, בתוך החליפה, אחת משמונה שכבות היא נייר זהב. אלא שבמקרה הזה מדובר על זהב אמיתי. רדיד זהב דק שעוטף את האסטרונאוט מכל עבריו. דרך אגב, גם חלליות שיוצאות לחלל העמוק, עטופות לגמרי בסמיכות הזהב האלה. הסיבה לכך היא שהיסוד זהב, כשהוא מגיע במופע של רדיד כזה, מבודד בצורה יוצאת מן הכלל מחום ומקור. כלומר, זה אחד הדרכים להגן עליו מהפרשי הטמפרטורות הגדולים של היעדר האטמוספירה שלנו. הוא לא מרגיש מחנק בפנים? אם הוא סובל מקלסטרופוביה, כן. אם הוא לא, אז מאמנים אותם. הם לא יוצאים משם פעם ראשונה בחיים שלהם. עכשיו, הבנו אם כך שהאסטרונאוטים, כשהם יוצאים לחלל, הם בתנאים מאוד קיצוניים, ולכן חייבים להגן עליהם בדרך שראינו כאן. אבל איך נראים החיים של אסטרונאוטים בתוך החללית? האם חייהם דומים לחלוטין לחיינו כאן על כדור הארץ? וכדי לענות על כך, אנחנו נראה עכשיו סרטון, לא, זה לא מה שהתכוונתי, נראה סרטון, ואני אבאר מה אנחנו רואים במהלך הקרנתו. שאלה ראשונה שאני ארצה לשאול היא, מדוע שאסטרונאוטים יבזבזו זמן בעשיית כושר? אין להם דברים יותר טובים לעשות בחלל? אז אני אתייחס לנושא הזה בצורה מאוד מובהקת, יש לזה סיבה ברורה לחלוטין. שימו לב, אנחנו בסביבה כמעט לחלוטין נטולת כבידה. המטענים משונאים בדרך הזאת, כולל המטען שמגיע עכשיו, גם הוא מועבר בדיוק באותו אופן, ניתן לשנע אנשים גם באופן כזה אם נורא רוצים. אין כבידה, ולכן כל דבר שעוזבים פשוט נשאר במקום, או כמעט נשאר במקום. כמו הסכין הגילוח, כמו המתקן הזה של המים, כל דבר שאתם עוזבים לא נופל למטה, כי אין למטה. מים, כשמים יוצאים מהמתקן הזה הם מתקדרים, ואז בגלל מתח הפנים שלהם, וכשנושפים עליהם הם יכולים להפוך לשני כדורים, ואם נורא צמאים אפשר גם לשתות אותם, כפי שהאסטרונאוט הזה יעשה כרגע. אני לא יודע על מי הוא מדבר, אבל אני מקווה לא לכדורי המים האלה. שינה,
שינה בתחנת החלל הבינלאומית היא סיוט אמיתי, מאוד מסובך, נדבר על זה בהמשך, אלא שזה לא משנה באיזה כיוון אתם ישנים. אתם יכולים לישון בכל זווית שאתם רוצים, כי אין רצפה ואין תקרה, אז תשנו איך שמתחשק לכם. קודם כל, הנה אנחנו רואים אנשים שוחים באוויר. אני יודע שיש הרבה אנשים ששוחים בים, אבל באוויר, רק בתחנת החלל הבינלאומית אפשר לעשות את זה, וזאת הוכחה ניצחת לחוק השלישי של ניוטון, שאומר שלכל פעולה יש תגובה, שווה לה בעוצמתה ומנוגדת בכיוונה. והנה האסטרונאוטית הזו מכניסה מטען שעל כדור הארץ היא לא הייתה יכולה להזיז אותו לפיר הזה, כשהיא מחזיקה אותו בזרת שלה. המטען הזה, כמובן שהמסה שלו לא השתנתה, המשקל שלו כמעט התעיין בהיעדר כבידה, וכך היא עושה זאת. עכשיו אנחנו נראה תופעת טבע מאוד מעניינת, טורטיה מעופפת. אז הנה אנחנו רואים את הטורטיה, איזה בול. ועכשיו האסטרונאוט הזה יחלק תפוזים וזיתים ועוד כל מיני דברים טובים לקיד המלך. אז אני מקווה שהצלחתי לשכנע אתכם שגם בתוך החללית החיים אינם דומים בשום אופן לחיים שלנו כאן על כדור הארץ. דרכנו ארוכה, לכן אנחנו מבקש את סליחתם. רגע, איך המזון עצמו נכנס בכלל? לאט לאט, על כל שאלה תשובה, יעדה על כל השאלות. לא זה התכוונתי. גם לא זה, זה. אז בואו נשחזר את מה שדיברנו עליו. התנאים שונים ומשונים מאשר אלו שעל פני כדור הארץ. שימו לב, באותו מתחם, שני אסטרונאוטים, אחד שרגליו לכיוון הזה וראשו לכאן, השני פחות ממטר ממנו הפוך לגמרי, שני מרגישים מצוין. זה לא משנה להם בכלל שהם הפוכים אחד כלפי השני. מים, אמרנו שמים מתקדרים ויכולים להפוך להיות עדשה הופכת, כמו במקרה הזה. שערות של נשים בהיעדר כבידה, כל שערה הולכת לאן שמתחשק לה, כמו במקרה הזה. אין מה שימשוך אותן כלפי מטה, אין כבידה. ואפילו שלהבת של נר, שמסיבות פיזיקליות שלא נעמוד עליהן כרגע, על כדור הארץ היא מעורכת וציווה כתום צהבהב, בחלל צורתה כדורית וציווה בין כחול לשקוף. כלומר, כל מה שאנחנו רגילים כאן צריכים לשכוח ולהתרגל לסוג אחר של חיים, חיים בחלל. ונשאלת השאלה במקרה הזה, מה קורה לנו, לגוף שלנו בתנאים האלה? אבל לפני כן, אני אמרתי את המילה חלל אולי 20 פעמים כבר, אבל לא בארתי מה פשר המושג הזה, מה ההגדרה של חלל. ובכן, החלל זאת הגדרה שרירותית של האדם. אנחנו החלטנו שצפיפות פרודות החנקן והחמצן למטר מעוקב יורדת מתחת לרף מסוים, בערך בגובה של 100 קילומטר מעל לפני הקרקע, ולכן האטמוספירה שלנו נמשכת בערך לגובה של 100 קילומטר, ומשם מתחיל החלל. אל תצפו למצוא כאן שוטר שאומר לכם, חבר'ה, האטמוספירה זה כאן. גם הקו הזה של האטמוספירה משתנה בין היום ללילה, כי ביום כשלחץ השמש, לחץ הקרינה של השמש, גורם לאטמוספירה שלנו טיפה להיות נמוכה יותר, ובלילה זה עולה, לא משנה. בערך 100 קילומטר. אבל כל התופעות שאתם רגילים לראות על כדור הארץ, באטמוספירה של כדור הארץ, מטוסים שלוקחים אתכם לחול, עננים, סופות רעמים וברקים, כל אלו מתרחשים ב-12 הקילומטר הנמוכים של האטמוספירה. אתם יודעים מה? 14 קילומטר. מ-14 קילומטר ועד 100 קילומטר יש ירידה מובנית של הטמפרטורה של האטמוספירה שלנו בדרך מאוד מיוחדת, שלא נעמוד עליה עכשיו, ו... ירידה כמעט מיידית, אקספוננציאלית, בצפיפות של האטמוספירה שלנו, עד שבגובה של 100 קילומטר, כפי שאמרנו, רוב האטמוספירה שלנו כבר מתחתנו, ואז מתחיל החלל. והחלליות שיענינו אותנו נעות מגובה של 395 קילומטר מעל לפני הקרקע, והלאה החוצה מכדור הארץ. כך זה נראה, זאת היא האטמוספירה שלנו עם שלל העננים שלה, פה אתם רואים את הירח זורח, ואתם יכולים לראות פה תופעה מעניינת, המעבר הדרגתי מצבע התכלת של השמיים שלנו, שנובע מפיזור המרכיב הכחול באור, או מה שנקרא האור הלבן של השמש, בגלל עדי המים, בגלל נפיצה, בגלל תופעות אחרות, אל חוסר הצבע של החלל. לחלל אין צבע. זה לא שהוא שחור, הוא נטול צבע. אז רואים כאן את המעבר הדרגתי הזה, וכאן, במקום הזה, תתרחש כל העלילה שלנו.
זוהי תחנת החלל הבינלאומית. תחנת החלל הבינלאומית היא הגוף הגדול ביותר מעשה ידי אדם ששוגר אי פעם. למעשה היא כל כך גדולה שלא ניתן היה להרכיב אותה על כדור הארץ ולשגר אותה כגוף שלם, ולכן במשך קרוב ל-20 שנה, 19 שנה, מעבורות החלל האמריקאיות שהיו יוצאות וחוזרות, הן כבר לא טסות מאז 2011, לדאבון ליבם של האמריקאים, יוסבר בהמשך. ובכן, מעבורות החלל היו מוציאות כל פעם יחידה כזאת, שנקראת מודול, כדבר כזה, אסטרונאוטים היו לובשים חליפות חלל, ויוצאים החוצה ומרכיבים את התחנה חלק לחלק, עד שהיא קיבלה את הצורה הנוכחית שלה, שבמסגרתה היא מורכבת כמעט במלואה. עכשיו, נקה לראות שאין לתחנה מקורות אנרגיה משל עצמה, ולכן היא זקוקה לקולטי השמש האדירים האלה כדי להמיר את אנרגיית השמש לחשמל. זאת הדרך שבה היא מקבלת מקורות אנרגיה מאיפה שהיא מפיקה את החשמל, אלא אבל לא נשכח שהיא מבלה מחצית מזמנה בצילו של כדור הארץ בצד הלילה, ולכן היא זקוקה לכמות כפולה של קולטים כדי להפיק את האנרגיה שהיא זקוקה גם במשך הזמן שהיא נמצאת מצידו הלא מואר של כדור הארץ. זה הדבר ראשון. הגודל שלה, התחנה הזאת עם קולטי השמש שלה, הייתה יכולה להכלס בשקט גמור מגרש כדורגל, כאשר החלק המרכזי גודלו כמטוס ג'מבו בערך, ללא קולטי השמש. המטרה שלה לשמש כסדנה לניסויים בפיזיקה, ביולוגיה ובעיקר גופי אדם. פה אנחנו רוצים להבין מה קורה לנו בחלל. האסטרונאוטים הם נעשה גם מין שפני ניסיון כאלה, כי לומדים עליהם, וחלק מהדברים שאני אספר לכם שבגללם אנחנו מסיקים את המסקנה שאולי לא נטוס כל כך מהר למאדים, למדנו אותם כאן. בתחנה מצויים ללא הרף 6 אסטרונאוטים. ממש כשאני מדבר איתכם כרגע, יש שם 3, כי 3 עושים עכשיו את דרכם חזרה לכדור הארץ, אמורים לצנוח הלילה בקזחסטן, אבל באופן מתמיד יש שם 6 אסטרונאוטים, אלא שלאסטרונאוטים הללו אסור לשהות בחלל יותר מאשר, או נאמר את זה אחרת, כל אחד מהם שוהה בתחנה 4 חודשים, 6 או לכל יותר 8. זה משך הזמן המקסימלי שמותר להם לשהות בתחנה. אנחנו מיד נשאל את עצמנו, כן, נגיע גם אליו. אז, אבל הוא היה חריג, אחרים כולם פחות. ונשאל את עצמנו מיד, למה זה קורה? מדוע נשארים בתחנה? למה לא נשאר שנתיים? כי הכנה לטיסה למאדים. עכשיו, בתחנה מצויים או עוגנים ללא ערב, או כל הזמן, עוגנות שתי סירות הצלה. אחת מהן אתם רואים כאן, חללית סויוז רוסית, והשנייה נמצאת מתחת לגחון, כלומר לכיוון צד של כדור הארץ. מטרתן של ספינות ההצלה האלה היא, במידה ותפרוץ שריפה בתחנה, או אם יסתבר שמה שאנחנו מכנים באופן קולקטיבי כ-space junk, כלומר זבל חללי, זה מה שהאנושות דאגה לפזר מסביב לכדור הארץ, שזה חלקי טילים, ברגים, אפילו יש שם ארגז כלים שאיזה אסטרונאוט התנתנה מכה עם המרפק והפך להיות לוויין מלאכותי של כדור הארץ. כל הדברים האלה מסכנים את החלליות בגבהים נמוכים, 400-410 קילומטר, זה הגובה של תחנת החלל הבינלאומית מעל הקרקע, וזה נחשב לנמוך, כי הם יכולים להתנגש בה. אמריקאים, או יותר נכון חיל האוויר האמריקאי בעזרת הכלים שלו, עוקב אחרי כל הגופים הללו המלאכותיים, שנעים בחלל ומקיפים את כדור הארץ, וגודלם מעל מספר סנטימטרים, כאלה שניתן לגלות. והסיבה לכך היא לא כדי להגן על האסטרונאוטים, אלא כדי לשמור על מה שהם מכנים האסטס שלהם, הנכסים שלהם בחלל, קרי לווייני הריגול. עכשיו, הם כבר יודעים את המסלולים של הגופים הקטנים האלה, וכשיש סכנה שגוף כזה יתנגש בתחנת החלל הבינלאומית, הם מזהירים את האסטרונאוטים, הם פורשים 3-3 לשתי החלליות ומחכים לראות אם תהיה התנגשות, אז כמובן שהם יתנתקו והחלליות תתנתקנה ותצנחנה בצורה מבוקרת על הקרקע. עד היום לא היו התנגשויות, ולכן
הם נכנסים לחלליות האלה בערך 9 פעמים בשנה, כשיש התראה על התנגשות אפשרית, אבל תמיד הם, עד עכשיו לפחות, הם תמיד יצאו החוצה. אז זה הסיפור הכללי של תחנת החלל הבינלאומית. כאן אנחנו רואים תמונה ייחודית בכך שפה אנחנו רואים את מעבורת החלל האחרונה שהגנה שם. פה אנחנו רואים חללית מטען, שנדבר עליה קצת בהמשך, מה תפקידן של חלליות המטען, והבה נזכור, בטיסה למאדים לא יהיו חלליות מטען, כי אי אפשר לרדוף אחרי חללית שלנו שטסה למאדים. אם היא תשוגר אחריה, היא גם תטוס אחריה. אז יש לנו פה בעיה עם הספקה וכולי, נגיע גם לכך. קצת סטטיסטיקה. עד היום, זאת אומרת עד אתמול, זה לא מעודכן להיום, שמחזירים שלושה, ביקרו בתחנה 224 איש ואישה מ-18 המדינות שחברות בקונצרן שמפעיל את התחנה. ישראל לא חברה בהם. עכשיו, יש פה דבר מאוד מעניין. אם אני טוען שכל 4, 6 או 8 חודשים מחזירים את האסטרונאוטים לקרקע, איך זה שביקרו בה רק 224 איש? היינו מצפים שיהיו הרבה, וכל הזמן יש שם 6. בהתחלה היו 3, ומ-2003 כבר יש שם 6. אז איך זה יכול להיות דבר כזה? התשובה היא שזה מאוד, אבל מאוד יקר להכשיר אנשים לעבוד בתחנה. מאוד. זה קורס של שנתיים מעבר לקורס של אסטרונאוט. זאת אומרת, באמת מסובך. ולכן, מי שכבר הוכשר לשהות בתחנה, מבקשים ממנו, אם הוא רוצה כמובן, לשוב לתחנה יותר מפעם אחת. ולכן אנחנו מוצאים ש-82 מתוך ה-224 איש האלה הגיעו לתחנה פעמיים, 27 הגיעו 3 פעמים, 6 הגיעו 4 פעמים, ואפילו היה אסטרונאוט אחד, אסטרונאוט רוסי בשם יורי מלנצ'נקו, שהגיע לתחנה 5 פעמים. עלה ירד, עלה ירד, עלה ירד, 5 פעמים. אחת מהאנומליות הגדולות שיש בתחנה, זה מספרן הנמוך של אסטרונאוטיות. עכשיו, אם נניח לרגע שמספר הגברים והנשים על פני הקרקע של כדור הארץ הוא פחות או יותר זהה, יש קצת סטיות, אבל נאמר 50%, איך זה שרק 15% מהמבקרים בתחנה היו נשים? זה לא תקין. בנאסה מודעים לאנומליה הזאת, ולכן בנאסה עובדים עכשיו על תיקון של זה, כך שבקורס של אסטרונאוטים הנוכחי, מספר הנשים עולה על מספר הגברים, מתוך תקווה שבמשך הזמן הדבר הזה יתוקן. אפשר להגיד שעל הספקת מזון, אפשר לעשות הספקה, וכך לשלוח אסטרונאוטים, לשלוח את האסטרונאוטים עוד הספקה, ככה שלא יישארו תקועים בלי הספקה. בתחנת החלל אתה מדבר? או למאדים? למאדים. למאדים, אל תשכח שהנסיעה הזאת אורכת שנתיים, אתה צריך לספק להם אוכל לשנתיים. זה לא פשוט, נגיע לזה. עכשיו, החלוקה של האסטרונאוטים שנשלחים לשם היא בערך 2/3 אמריקאים, בערך, 1/5 רוסים וכל היתר מהלאומים האחרים שמשתתפים במיזם הזה. אז זה הרקע. כל מה שעכשיו דיברנו עד עכשיו זה הרקע לטיסה, למה שקורה לנו בחלל, ובואו נתחיל לבחון באמת את התופעות הללו. כאן, כאשר אנחנו על פני כדור הארץ והכבידה עושה את שלה, בין אם אתם יושבים ובין אם אני עומד ומטייל לי כאן, אותו כלל חל על כולנו. הדם שלנו נמשך כלפי מטה, כלפי הרצפה. ככה זה עובד. אבל יש כאן בעיה. צרכן החמצן הגדול ביותר בגוף, שהוא המוח, שצורך כ-20% מהספקת החמצן בגוף כולו, נמצא בכיוון הפוך לכבידה, שזה נשמע אבסורד. היינו מצפים שהמוח שלנו יהיה למטה על הרגליים. אבל לא. יש כאלה. כן, אתה צודק. אתה צודק. אין מה לעשות. אז איך זה עובד? מסתבר שהלב שלנו, יש לו תפקיד כפול. גם אחראי על מחזור הדם בגוף, וגם אחראי לפמפם דם כלפי מעלה אל המוח. אז זה כשאנחנו כאן. אבל כשאנחנו יוצאים לראשונה לחלל, מספר 2 כאן, קרה פנצ'ר. שכחו לספר ללב שהתנאים השתנו. אין כבידה פתאום. הלב ממשיך לעלות כמויות גדולות מאוד של דם לראש על חשבון הגפיים התחתונות.
בהמשך חל איזון כלשהו, שכפי שנראה מיד הוא אינדיבידואלי לחלוטין. הקצב של ההתאמה הוא אינדיבידואלי, ולבסוף כשאנחנו חוזרים לקרקע של כדור הארץ, התמונה מתהפכת, שוב אנחנו בשדה הכבידה, הדם נמשך כלפי מטה, ושוב שכחו להגיד ללב, והוא ממשיך כבר להזרים כמויות יותר גדולות של דם לרגליים, מאשר קורה לכל אחד מאיתנו כאן. אני עומד להראות לכם עכשיו תמונה של אסטרונאוט אמריקאי, 8 שעות לאחר צאתו לחלל, ואל תקנו בו. אל תקנו בו. כפי שאתם יכולים לראות, הפנים שלו אדומות לחלוטין, מכמויות הדם שעלו לו לראש, השפתיים שלו נפוחות, התפוצצו לו נימי דם בעין, אבל כל הדברים האלה הם כעין וכאפס לעומת התחושות שלו. הוא סובל מסחרחורות, כאבי ראש, בחילות, והגרוע מכל, חוסר התמצאות מרחבית, מה שנקרא דיזורינטציה. הבן אדם מבולבל. בתחילת טיסות החלל נהגו לתת לאסטרונאוטים כדורים, כדי להקל עליהם את התחושות האלה, אבל אז הסתבר שתופעות הלוואי של הכדורים ארוכות מאשר משך התופעה עצמה. אז היום מה שעושים, נותנים לאסטרונאוטים להתרגל למה שבנאסא קוראים לו Space Adaptation Syndrome, סינדרום ההתאמה לחלל. כל אחד מתרגל לתנאים הללו בקצב שלו. יש כאלה שזה לוקח להם 4 שעות, יש כאלה 8, יש כאלה 20 שעות, זה אינדיבידואלי לחלוטין. שני הדברים המעניינים שלמדנו, ככל שיותר ויותר אנשים יצאו לחלל, היו א', שלא כולם עוברים את זה. לא כולם סובלים מ-Space Adaptation Syndrome. מדוע? מסיבות גנטיות. חלק מתושבי כדור הארץ פטורים מהעונש הזה, ולכן כשהם יוצאים לחלל הם לא חשים כל בעיה. ולמה לא שולחים רק אותם? שאלה מצוינת. למה לא שולחים רק אותם? אני אענה לך. משום שאיננו יודעים עדיין למצוא את הגנים שאחראים על התופעה הזאת. זה כנראה כל כך הרבה גנים מעורבים בזה, שאיננו מסוגלים לסייג או לסווג את האנשים ולהגיד אתה מתאים, אתה לא מתאים. אנחנו פשוט לא יודעים מי זה. רק ביציאה הראשונה לחלל אנחנו נדע אם הבן אדם פטור מזה או שהוא סובל מזה. אפשר להתאמן לקראת זה? כן, תכף נראה איך. דבר שני, הנה, זו בדיוק השאלה שנשאלתי. משום שכפי שנראה עוד מעט, פרק הזמן המקסימלי שאנחנו יכולים לייצר חוסר כבידה מדומה, במקסימום 32 שניות. 32 שניות. אבל רגע, נגיע לזה. בדיוק מה שמעתי להגיד עכשיו, תודה על השאלה. הדבר השני שמפתיע בתופעה הזאת, הוא שכשאדם יוצא פעם נוספת לחלל, משהו בגוף למד. המנגנונים מסתגלים הרבה יותר מהר. מה זה בדיוק? יש צוות של רופאים שעובד על הנושא הזה, מנסים למצוא את המנגנונים הביולוגיים בגוף שלנו, שלומדים על שינויי הנוכחות של כבידה או חוסר כבידה. יש שם גם חוקרת אחת מאוניברסיטת בן גוריון שמשתתפת בצוות. אין תשובות עדיין, אנחנו לא יודעים, אבל זאת עובדה. עכשיו אני עומד להראות לכם גרף, ואני מבקש לא להתעלף, הוא נראה מורכב, הוא פשוט הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. כאן, על פני הקרקע של כדור הארץ, כל המדדים הגופניים של כולנו משיקים לציר ה-X, מה שנקרא 1G set point. G זה יחידת כוח המשיכה של כדור הארץ, כבידה. אם חס וחלילה, למישהו מכם, אחד מהמדדים הגופניים שלו, יגיע לקו השחור הזה שנקרא Clinical Horizon, האופק הקליני, יחכה לו בחוץ אמבולנס, לקחת אותו לבית חולים, כי רק בבית חולים ניתן לטפל במצב כזה שבו מערכת גופנית כמעט קורסת לחלוטין. וכפי שאתם שמים לב, אצל כל אחד מהאסטרונאוטים שיוצאים לחלל, 3 מהמערכות הגופניות שלהם חורגות מהאופק הקליני. אלו הן מערכת העצבים, מערכת הנוזלים והאלקטרוליטים בירוק ומערכת הלב ריאה באדום. אלא שהמערכות האלה מתכנסות בסופו של דבר, ובערך חודש, חודש וחצי לאחר צאתנו לחלל, כל המערכות מתכנסות לקראת מה שמכונה Zero G Set Point, נקודת האפס בתנאי החלל. כל המערכות, למעט 2, שהולכות ומוחרפות ככל שאנחנו שוהים יותר זמן בחלל. הראשונה,
שמיוצגת על ידי הקו הכחול, שמייצגת את מסת השרירים וצפיפות העצם, והשנייה שמיוצגת על ידי הקו השחור המקווקו, שמייצגת את הקרינה המצטברת בגופם של אסטרונאוטים. ככל שהם שוהים יותר זמן בחלל, כך כמות הקרינה הולכת ועולה. שנייה, גם לזה נגיע מיד. עכשיו, אם הסקאלה הזאת היא בחודשים, קל מאוד לראות שאם אנחנו ממשיכים את הסקאלה הזאת, נאמר לעשרה חודשים, אזי כשנגיע לעשרה חודשים, הקו הכחול יגיע לאופק הקליני. או במילים אחרות, זו הסיבה מדוע אסטרונאוטים, אסור על אסטרונאוטים לשהות בחלל פרק זמן העולה על עשרה חודשים. משום שאיננו רוצים שיקרה להם מה שקרה לוולרי פוליאקוב. וולרי פוליאקוב נשלח לחלל בשנת 1994. אז עוד לא ידענו את הדברים האלה. וכאשר הוא נשלח ושעה בחלל שנה ושלושה חודשים, אפילו טיפה פחות משלושה חודשים, כשהוא חזר לכדור הארץ, מסת השרירים שלו וצפיפות העצם היו כל כך ירודים, שהאדם לא יכול היה לרדת, לא יכול היה לצאת מחללית, לא יכול היה ללכת, לא יכול היה לשאת שום דבר, הוא היה כמו תינוק, רפוס כזה. הורידו אותו לאלונקה, נשאו אותו לבית חולים, הוא היה שבועיים במשטר של דיאטה, עתירת סידן ופיזיותרפיה, המצב שלו השתפר באופן משמעותי, שבועיים נוספים לאחר מכן הוא עזב את בית החולים, הולך על רגליו, מאושר ועליז. כלומר, זה לא מצב בלתי הפיך. אלא מאי? אנחנו הרי לא רוצים שכל אחד מהאסטרונאוטים שחוזר מתחנת החלל יושפז לחודש בבית חולים. זה לא פתרון. ולכן עלינו למצוא משהו שיקל או יפתור את הבעיה הזאת של אובדן מסת השרירים וצפיפות העצם בעת שהותנו תקופות ממושכות בחלל. ובואו לא נשכח כל הזמן את החבר'ה שלנו שטסים עכשיו למאדים לשנתיים. בואו נשמור אותם בחלק האחורי של המוח שלנו, כי להם עלולים לקרות דברים אפילו יותר גרועים מאשר מה שקרה לוולרי פוליאקוב, רק בגלל תופעות האלה שקורות לנו כאשר אנחנו בסביבה נטולת כבידה. אז אנחנו צריכים למצוא פתרונות. אבל לפני שאנחנו מחפשים פתרונות, כן. יש איזה טיפול בעיניים בחלל על המנת שהוא לא יחזור למצב כזה? כן, עוד דקה. אז לפני שאנחנו צוללים להוביל הקורה ונסים לענות על הקשיים שיש לנו בחלל, בואו נשאל קודם כל שאלה מחרת, איך מאמנים את האסטרונאוטים? שאלתם אותי, האם יש פתרונות לדבר הזה היום? התשובה היא שיש שתי שיטות. הראשונה נקראת מטוס ההקאות. מטוס ההקאות הוא מטוס נוסעים שגרתי, שהוא שב במיוחד, הוא סב במיוחד למטרה הזאת. כן, תכף נבין גם למה. המטוס הזה נוסק לגובה רב יותר ממטוסים רגילים, הוא מגיע לגובה של 14-15 קילומטר, כאשר בשלב מסוים של הנסיקה שלו, בערך בגובה של 14 קילומטר, הטייסים מחבים את המנועים, והמטוס ממשיך בכוח התאוצה, עד שהמהירות שלו מתכזזת עם כוח הכבידה של כדור הארץ, כל זאת ללא מנועים פועלים, הוא מפנה את החרטום שלו כלפי מטה, ואז שוב בגובה של כ-12-13 קילומטר, הוא מדליק את המנועים מחדש. פרק הזמן הזה, שבו המטוס נמצא ללא פעילות של המנועים שלו, כלומר ללא כוח דחף, שהוא בסך הכל בין 25 ל-32 שניות, בפרק הזמן הזה, בתוך פנים המטוס, נוצר מצב שהוא דמוי חוסר כבידה. כלומר, לפרק זמן קצרצר של, כפי שאמרנו, חצי דקה, המטוס ללא כבידה, לאחר מכן כשהוא ממשיך לצלול בזווית של 45 מעלות, האסטרונאוטים בתוכו ממשיכים להרגיש את הכבידה, ואז הם חוזרים על זה עוד פעם ועוד פעם. 50 פעמים, אם תרצו, זאת רכבת הערים האולטימטיבית. 50 פעמים הם עולים ויורדים, ומכאן שמו של המטוס. ומי שנמצא בתוך המטוס, מרחף. פשוט מרחף, כי אין כבידה. לא במקרה הדפנות של המטוס עטופות במזרונים, משום שאם הם יעוטו לכיוון מסוים שהם לא ייפצעו, והם מרחפים, ולא במקרה מחייכים, זה כיף לא נורמלי. אתה בלי חליפה, אתה עדיין על כדור הארץ, אמנם במטוס, אבל על כדור הארץ. וגם כשהיה מדען דגול, שידע שבגלל מגבלותיו הגופניות לא יוכל לצאת לחלל,
אבל רצה להרגיש את התחושה של חוסר כבידה, הדבר ניתן לו, וזהו סטיבן הוקינג, שגם הוא זכה לצאת למטוס ההקאות. אז בואו נראה איך נראים החיים במטוס ההקאות. אנחנו נתלווה אליהם, נמצא את הסרטון המתאים, הנה הוא. אנחנו נשתיק את הקול של זה. וכרגע עדיין אנחנו במצב שבו הם בטיסה מאוזנת, המטוס עדיין עם כבידה, לא במצב של חוסר כבידה, אבל זה לא יימשך עוד הרבה זמן. עוד מעט אנחנו נראה מה קורה, ועכשיו הם מקבלים תדרוך כמובן לקראת מה שהם אמורים לעבור. והנה, עכשיו אנחנו במצב של חוסר כבידה, תזכרו פרק זמן קצר מאוד. ובואו נשים לב לא לגיבור שלנו, אלא דווקא לחבר'ה מאחורה, שימו לב מה הם עושים. תראו לכם את עצמכם עושים את זה בחדר כושר, אני חושב שכל חדר כושר מגיע אליכם בשביל לראות מה קרה לכם. אז הנה אחד מהדברים שהם מסוגלים לעשות בתנאים האלה. מה שעושים להם בין היתר זה מביאים להם משקל, מטען. הרי אמרנו שהם יצטרכו לעשות, לא, עוד לא אמרנו, אבל נגיע לזה שהם יצטרכו לעשות עבודות בחלל, ואז בעצם מביאים להם משקל, היחידה הזאת שוקלת כ-12 קילו, זה כבד, פה על כדור הארץ היה לנו קשה להרים אותה, שימו לב איך הוא מטלטל את זה, זה לא מתנגד לו, זה לא שוקל. אז כדי להרגיש מה זה להרים מטען שלא מתנגד לך, מביאים להם את זה. זה דרך אגב תרגיל מאוד מעניין, אני מתפלא שלא יכניסו את זה לאולימפיאדה, את התרגיל כושר הזה, אבל כפי נראה זה קצת בעיה לעשות אולימפיאדה בחלל. אז עכשיו, אחד הדברים המפתיעים בחלל זה ללבוש מכנסיים. מדוע? כאן על הקרקע של כדור הארץ אני עומד על רגל אחת, מפשיל שרבול, עומד על רגל שנייה, מפשיל שרבול שני. תראו לכם איזה סיוט זה להיכנס לחליפת חלל. ולכן מה שאנחנו רואים פה, המאמצים האדירים האלה, האיש מאחורה התאגן, נאגן ברצפה, והאסטרונאוט המסכן הזה מנסה להשתחל לתוך חליפת החלל. אתם תכף תראו שעד שהוא גמר להיכנס אליה, המטוס כבר גמר את השלב שהוא היה בלי כבידה. עוד שנייה אחת זה יקרה, הנה גמרנו. הוא כבר חוזר לתחתית המטוס, כי מה לעשות, הכבידה חזרה. ועכשיו אנחנו עומדים לראות משהו שאני מבקש מכם בכל לשון של בקשה, לא לנסות אחד על השני, לא לנסות על הילדים שלכם או הצאצאים שלכם. על כדור הארץ זה פשוט לא יעבוד. לעשות מסירות עם בני אדם, זה אפשר רק בתנאים הנחמדים של חוסר כבידה, אבל לא פה, אז בבקשה, תתאפקו. זה 25. הנה. ועכשיו אנחנו רואים סלפי של כל האסטרונאוטים המועמדים, שמנופפים לנו לשלום, וכמובן שברגע שהמטוס ייכנס לשדה הכבידה של כדור הארץ, אז תחול עליו הכבידה, הם יורדים למטה. טוב, הבנו את הפרינציפ, איפה אנחנו? כאן. לא. אז זאת שיטה אחת, ברור לחלוטין שהשיטה הזאת מאוד יקרה, מאוד קצרת זמן, והיא לא תעבוד להכשיר את האסטרונאוטים כמו שצריך. השיטה האמיתית היא בבריכת השחייה המקורה, אני מדגיש המקורה, הגדולה ביותר בעולם. הבריכה הזאת שבנאסא מכנים אותה Neutral Buoyancy Laboratory, המעבדה לציפה טבעית, מצויה בפלורידה, אורכה 62 מטר, רוחבה 31 מטר, כמו האורך של בריכות שחייה בישראל בערך, עומקה 12.3 מטר, והיא מכילה 23.5 מיליון ליטר מים, אבל לא סתם מים, מים מלוכים. למה מים מלוכים? מה קורה לנו בים המלח? צפים. הם לא צפים ולא שוקעים, אלא מרחפים. כדי לתת להם תחושה של, כמובן יש עדיין את ההתנגדות של המים, אבל זה נותן להם תחושה של כאילו הם נמצאים בחלל. אבל למה המאמץ הגדול הזה? כי כפי שכבר רמזתי קודם, אסטרונאוטים כשהם יוצאים לחלל, יוצאים לעבוד. ולעבוד קשה. הם מהנדסים, פועלים, טכנאים, שתפקידם להחליף פאנלים סולאריים שהפסיקו לתפקד, מצברים שהתרוקנו, יחידות שלא עובדות בתחנת החלל הבינלאומית. כשהם נכנסים לתוך הבריכה הזאת, מכניסים להם דגם של החללית שאותם יצטרכו לתחזק, או מודול של תחנת החלל שאותו הם יצטרכו לתחזק,
והם חוזרים בתוך המים שוב ושוב מאות פעמים על רצף הפעולות שהם יצטרכו לעשות כשהם יצאו לחלל. מדוע? משום שכשהם יצאו לחלל תהיה להם הזדמנות אחת ואחת בלבד להשלים את המטלה. ולכן הם מתאמנים למטלה הזאת וגם לתחושה של מה זה להיות בתנאים של חוסר כבידה בתוך הבריכה הענקית הזאת. אז פה בדרך כלל יש להם משקולות על הרגליים כדי לאזן את הציפה שלהם מול ההתנגדות של מי המלח. אז אלה שתי השיטות שבעזרתן מאמנים את האסטרונאוטים, ועכשיו אנחנו צריכים להתחיל לענות על השאלה מה עושים עם כל הבעיות שגילינו שיש בחלל. אז הבעיה הראשונה שציינתי הייתה אובדן מסת השרירים וצפיפות העצם, ותתפלו, אין לנו פתרון. יש לנו פלסטר. ומה הפלסטר? כושר. אסטרונאוטים הולכים על ההליכון בין שעתיים לארבע שעות מדי יום, שישה ימים בשבוע. כלומר, בין חצי יממה ליממה עוברים עליהם על ההליכון הזה. עכשיו, זה לא הליכון רגיל. כי כאן על כדור הארץ, כשאתם הולכים על ההליכון, אתם מפעילים את הכוח של הרגליים כנגד הכבידה. פה אין כבידה. אז הם נגד מים יפעילו את הכוח. מה שהם בעצם עושים, הם רתומים עם הריתמה הזאת, שמטרתה כפולה. גם למנוע שברגע שהם יתנו מכה, הם יטוסו בניצב להליכון, אבל בעיקר את הכוח הם מפעילים על הריתמה. וכך בעצם הם מתרגלים את הגוף שלהם למצב שבו מסת השרירים וצפיפות העצם של אסטרונאוטים שיוצאים היום לתחנת החלל הבינלאומית, זהה כמעט, יש קצת הפחתה, אבל זהה כמעט למסת השרירים שלהם לפני שהם יצאו. אבל הם יוצאים למשהו בסדר גודל של בין 4 ל-8 חודשים. כמה זמן יצטרכו אסטרונאוטים ללכת על ההליכון בטיסה למאדים? 10 שעות כל יום? כמובן שזה לא פרקטי, אין דבר כזה. ואין לנו, כפי שאמרתי, אין לנו פתרון. אין לנו פתרון לבעיה הזאת. הבעיה הזאת היא, כרגע היא מעקף, אבל אין לנו עדיין פתרון. דרך אגב, גם כשהם יוצאים למטוס הקאות, מביאים להם דגם של ההליכון כדי שהם יתרגלו או יתרגלו להרגיש מה זה ללכת על ההליכון הזה. אני רוצה לעצור שנייה את הרצף של הדברים ולדבר על הנושא של רפואה בחלל. ממש רפואה. ובכן, בתחנת החלל הבינלאומית יש מרפאה קטנה, ובכל שלב אחד מהאסטרונאוטים הוא או רופא או פרמדיק שהוכשר במיוחד לדרגה של רופא. במאמר מוסגר, רק בחלל, כשהרופא אומר לפציינט שלו תסתובב, הפציינט מסתובב ב-180 מעלות כלפי הכיוון הזה. עכשיו, בתחנה יש כל הזמן רופא, בצורה כזו או אחרת. אנחנו יודעים כבר היום שכאשר זה יגיע ונטוס למאדים, בחללית יהיו לפחות שני רופאים. מדוע שניים ולא אחד? בדיוק, כי אם אחד מהרופאים חלש, יהיה מי שיטפל בו. אז זה מה שיקרה כאשר אנחנו נטוס למאדים, כשנטוס. ונשאלת השאלה, מה עשה הקשיש הזה בחלל? ובכן, הקשיש הזה הוא לא סתם אדם. זהו ג'ון גלן. ג'ון גלן היה האמריקאי הראשון, לא האדם הראשון. האדם הראשון שהקיף את כדור הארץ היה יורי גגארין הסובייטי, אבל ג'ון גלן היה האמריקאי הראשון שהקיף לראשונה את כדור הארץ, ב-1962. והוא התבקש בגיל 77 לצאת שוב לחלל כשפן ניסויים. 8 ימים עשו עליו את כל הבדיקות האפשריות. בדיקות דם, תפקודי כליות, תפקודי ריאה, מה שאתם רוצים. מדוע? משום שכל מי שהגיע לגילי יודע שתהליכי הבליה הגופנית מועצים כאשר אנחנו מתקדמים בגילנו. ולכן היה חשוב לבדוק לטובת אסטרונאוטים צעירים יותר מה קורה לאדם בגיל כזה בחלל. אבל לא רק זאת, הוא כבר היה בחלל. ולכן זה יתרון עצום לבדוק מה קורה עליו, והוא כמובן התנדב למשימה הזאת. ולמדו המון. ממש ממש למדו המון על מה קורה לבן אדם בתנאים הללו כאשר הוא יוצא לחלל ואיזה שינויים גופניים הוא עובר לטובת האסטרונאוטים הצעירים יותר. מה ניתן? מחולים בחלל בעצם. נגיע גם לזה. אבל אנחנו נדלג על זה, כי לא, אולי בסוף. בכל מקרה, ואסטרונאוטים מנותרים ללא הרף, כאשר
המדדים הגופניים שלהם משודרים בזמן אמיתי לתחנת הקרקע. בתחנת הקרקע יושבים רופאים, ובזמן אמיתי עוקבים אחר מצבם הגופני. והיה והסתבר שאחד האסטרונאוטים חלה, הוא יועבר לספינות ההצלה, אחת מספינות ההצלה, היא תתנתק מתחנת החלל הבינלאומית, תצנח בצורה מבוקרת על הקרקע, והוא יועבר לבית חולים. ופה ההפתעה. 224 איש, חלקם ביקרו בתחנה פעמיים, שלוש, ארבע וכולי, איש לא הוחזר לכדור הארץ. מעולם. כלומר, איש לא חלה. מה? האסטרונאוטים האלה הם סופרמנים? התשובה היא כן, הם סופרמנים. ואני אנסה עכשיו לשכנע אתכם שהאסטרונאוטים הם סופרמנים, נניח שאתם הייתם רוצים להיות אסטרונאוטים, אוקיי? בין השנים 1988-1999 נרשמו 1,065 איש לתוכנית החלל האירופאית. בכוונה בחרתי את האירופאית, יש הבדלים קטנים בין האירופאית לאמריקאית, הסינית והרוסית אני לא כל כך מכיר. אני אדלג על כל הבדיקות שהם נדרשו לעבור, שמיעה, ראייה וכו' וכו'. בסופו של דבר, כי הזמן שלנו קצר, בסופו של דבר מ-1,065 איש נשארו 272. ואז מתחיל מסע עינויים, מסע עינויים אמיתי. גם כאן אני אדלג על חלק מהמבדקים שהם היו צריכים לעבור. יש חדרון בקצה של זרוע. שמים את המועמד בחדרון ומתחילים לסובב את הזרוע. בהתחלה לאט, אחר כך יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, צנטריפוגה. מכניסים את המועמד לצנטריפוגה. עכשיו, אני לא יודע כמה מכם היו ברולר קוסטר, ברכבת הרים, אבל כשהרכבת יורדת במדרון, צוללת, על החזה שלכם מופעל כוח שנמדד בג'י ביחידות הכבידה של כדור הארץ, אבל ג'י שלילי, כי זה בכיוון ההפוך, זה על החזה שלכם. בפרקי שעשועים בישראל מותר באופן חוקי 1.8 ג'י שלילי. ולא כולם עולים על זה כי זה מפחיד. בארצות הברית, דרך אגב, אם אתה מוכן לחתום על מסמך מיוחד, שאתה לוקח אחריות על גופך ועל מה שיקרה לך ולא פארק השעשועים, יש מקומות שיש שם רכבות הרים עם 2.4 ג'י שלילי. אני מבטיח לכם חגיגית, שבשישה ג'י כולנו פה מתעלפים. פשוט מתעלפים. ואז דרך אגב יש כלל פשוט מאוד שעובד גם על המועמדים, גם על המועמדות, התעלפת, עפת. או התעלפת, עפת, שלום. רגע, אבל להם נותנים 8G שלילי או חיובי? לא, חיובי, חיובי. לנו זה, בזה זה שלילי, פה זה חיובי. הם נדרשים לעמוד ב-8G למשך 30 שניות. והמבדק הזה הוא חד משמעי. התעלפת, עפת, אין חוכמה. בלי כלום, ככה. הם יושבים, יש לי כאן סרטון שמראה איך נראים הפנים שלהם בתוך הדבר הזה, אני אדלג על זה. שישה. תעשה קרב בחיל האוויר הישראלי זה שישה. נכון, בחיל האוויר עוברים את המבדק הזה. להיוולד עם הגנים המתאימים. זאת הדרך היחידה להתכונן. אז זה מבדק אחד שהם צריכים לעבור. מבדק נוסף. שמים אותם בתוך חדרון ושואבים את האוויר החוצה כדי לדמות את התנאים לגובה של 10 קילומטר. עכשיו, אתם יודעים מן הסתם שהר האברסט, הר גבוה ביותר פני כדור הארץ, גובוה כ-8.9 קילומטר. ואין, או יש, השרפה יודעים לעשות את זה, אבל אנשים מהעולם המערבי לא יכולים להגיע לשם בלי בלוני חמצן. אנחנו לא בנויים לזה, לגבהים האלה. הם נמצאים בגובה עוד יותר גבוה, 10 קילומטר. ואז בתוך 30 שניות, מזרימים לחדר אוויר כדי לדמות את התנאים לנפילה מ-10 קילומטר לגובה פני הקרקע. שוב, אנחנו מתעלפים, אין פה חוכמות, אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. הם, תלפת, עפת. ועוד מבדקים ועוד מבדקים, ומי שעבר את כל הדברים האלה בשעה טובה, יתקבל לרעיון קבלה לעבודה. במילים אחרות, מתוך 1,065 איש שנרשמו, התקבלו 13. ומי הם ה-13 האלה? ומדוע יכולתי לטעון שהם סופרמנים? ה-13 האלה ברובם היום עדיין הם טייסי קרב, בקשר לשאלה שלך, של חילות האוויר של המדינות שמשתתפות במיזם הזה. זה לא אומר שלא הגיעו לחלל, הגיעה מורה, הגיעה
הגיעו אנשים בעלי מקצועות אחרים, אבל ברוב המקרים אלה הם טייסי קרב, כי הם כבר נדרשים לעבור את חלק מהמבדקים האלה כדי להגיע להיות טייסי קרב. אז אלה האנשים. אם אתם, אין לכם תוכניות להיות טייסי קרב, אז תתחילו להתרגל לעובדה שאתם רתוקים לקרקע של כדור הארץ. אוקיי. נשאלתי כאן על מה קורה לנו מבחינת מחלות וכולי, אני חייב לדלג על זה מפאת קוצר הזמן. אני רק אגיד דבר אחד, גילו שמחלות בחלל הן הרבה יותר וירולנטיות, כלומר הן הרבה יותר אקטיביות, יותר אלימות, ולא היה הסבר בהתחלה. חשבנו שקורה לווירוסים ולחיידקים משהו בחלל. מחקר מאוד מעמיק שנעשה בנושא הזה, ולגביו כבר יש תשובה, הראה שלחיידקים לא קורה כלום ולווירוסים. מה שקורה זה לדפנות המעיים שלנו. דפנות המעיים נעשות הרבה יותר פריחות, הרבה יותר סופגות, ולכן החיידקים והווירוסים צריכים לעבור הרבה יותר בקלות מבעד למעיים שלנו. אם יוצא אסטרונאוט עם קלקול כאבה, נניח, וזה קרה פעם אחת, סוף העולם. זה כל כך אלים שם, שהוא יכול, הוא באמת היה צריך להחזיר אותו מרוב, לא יחזירו בסוף, אבל לכן מה שקורה זה לנו, לא לחיידקים, להם לא קורה הרבה. הבעיה השנייה שציינתי קודם היא בעיית הקרינה. אמרתי, דרך אגב, אני עוד מעט עומד להפסיק עם כל הדברים הרעים האלה, כי אני לא יכול לשלוח אתכם מפה עם תחושה כזאת רעה, נכון? אז יהיו גם קטעים שהם קצת יותר משעשיים מאשר הזוועה הזאת. אוקיי, אז אחת מהסיבות שאנחנו כולנו פה היום, שמאפשרת לנו להיות פה היום, היא תופעה מאוד מאוד מעניינת. כדור הארץ הוא מגנט גדול. יש לנו ליבת ברזל מותח בתוך כדור הארץ, שמהירות הסיבוב שלה שונה ממהירות הסיבוב של השכבות החיצוניות יותר, וזאת מייצרת שדות מגנטיים, זה דינמו, ולכן יש לנו מה שאנחנו מכנים בשם מגנטוספירה, שזאת מעטפת מגנטי של שדה מגנטי שעוטפת את כדור הארץ. מהחלל מגיעים חלקיקים טעונים, שנקראים קרניים קוסמיות, באנרגיות מאוד גבוהות, וגם מהשמש שלנו נפלטים ללא הרף חלקיקים טעונים, שאם לא היינו, אם לא היה לנו, לכוכב הלכת שלנו, כזה שדה מגנטי, לא היינו פה היום. פשוט לא היינו. כי מה שקורה, החלקיקים האלה פוגשים את השדה המגנטי, מוסתים על ידו, ובאמת בחלל יש כאילו זנב של חלקיקים שנע אחרי כדור הארץ. חלקיקים שנגררים אחרינו, אותו על ידי השדה המגנטי. דרך אגב, יש שתי נקודות, שקווי השדה המגנטי מוטים לכיוון כדור הארץ, וזה בכתבים, ואז כשאותם חלקיקים טעונים, מהשמש למשל, מגיעים ופוגעים בקווי השדה המגנטי, הם חודרים פנימה, מייננים את השכבות הגבוהות של האטמוספירה, ואז אנחנו עדים לתופעה המרהיבה של הזוהר הצפוני והזוהר הדרומי, שנגרמות מההתנגשות של אותם חלקיקים טעונים בשכבות של האוויר הדליל, בגבהים שבין 80 ל-120 קילומטר, ברום האטמוספירה. איך אנחנו יודעים שיש בעיה עם חלקיקים טעונים? כי היו טיסות חלל, חלליות, בתחילת שנות ה-60, שעבדו, עבדו, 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 מתו. ככה, פתאום חללית מתה. מה קרה? ניתחו את הבעיה, והבינו שכאשר חלקיק כזה פולח את הרכיב האלקטרוני, במחשב של החללית, החלקיק דרך אגב לא מרגיש שום דבר, הוא עובר דרך הדופן של החללית, הדופן של המחשב, נכנס לתוך הרכיב, יוצא החוצה, ממשיך בדרכו בשמחה רבה. אבל הוא גרם להשראה מגנטית בתוך הרכיב, ואם נניח זה הרכיב זיכרון, מספיק היה לשנות ביט אחד מ-0 ל-1 או מ-1 ל-0 וגמרנו. בתקופה ההיא זה היה מספיק כדי להשבית את החללית. היום אנחנו יודעים לייצר רכיבים מוקשחים לתעשיית החלל. הבעיה הזאת לא קיימת יותר. חלליות לא יפסיקו לעבוד בגלל קרינה. אבל אין לנו דרך, אני חוזר, אין לנו דרך למנוע את הנזק המצטבר מפגיעה של חלקיקים טעונים במטען הגנטי שלנו. כאשר התאים שלנו מתחלקים, והסליל הכפול, ה-DNA, הצופן הגנטי שלנו, עובר תהליך של היפרדות והתחברות מחדש, יש מקרים שבהם נוצרות טעויות אקראיות שנקראות מוטציות.
למזלנו, בתאים שלנו יש מנגנונים שיודעים לתקן את המוטציות האלה. שאם לא כן, וזה קורה, כעבור שנים, עשרות שנים, היה מתפתח סרטן במקום של הטעות האקראית הזאת. לא תמיד, לעתים. בתחנת החלל הבינלאומית, לקחו בובה בגודל של בן אדם, הלבישו אותה בבגדים, והדביקו לבגדים המון גלי קרינה. הוציאו אותה מחוץ לחללית והשאירו אותה מחוץ לחללית שנה שלמה. ואז הכניסו אותה בחזרה ובדקו את גלי הקרינה. והסתבר שאם הבובה הזאת, אני עושה אקסטרפולציה, אם הבובה הזאת הייתה טסה למאדים שנתיים בחלל, ואל תשכחו שתחנת החלל הבינלאומית עדיין נעה בתוך השדה המגנטי של כדור הארץ. אמנם בחלקים הקצת חיצוניים, שגם לא בעצם, 30 אלף קילומטר וזה 400, היא פחות מוגנת מאיתנו פה, אבל היא עדיין בתוך השדה המגנטי של כדור הארץ. שנתיים של טיסה למאדים, הלוך ושוב, אסטרונאוטים יחזרו או מיתים או חולים אנוש. כלומר, אם אתם מחפשים סיבה אחת מכל מה שאני מונה כאן, מדוע לא נטוס מחר למאדים, זו הסיבה. יש לנו מה לעשות במקרה הזה, אנחנו יכולים לבנות דפנות לחללית בעובי של מטר עופרת, כמו שיש בחדרי X-ray, בחדרי רנטגן, אבל איך נוציא חללית שהדפנות שלהם מטר עופרת מכדור הארץ? אין לנו טיל שיכול להוציא דבר כזה. או 10 מטר מים. גם זה קצת קשה להוציא החוצה, אבל זה יפתור את הבעיה שנדבר עליה יותר מאוחר, של איך שותים בדרך למאדים, אבל תכף. בכל מקרה, אי אפשר להוציא כזה דבר החוצה. אז אין לנו פתרון לבעיה הזאת. כדי לייצר שדה מגנטי, אנחנו צריכים להוציא גנרטור לחלל. גנרטור זה דבר גדול, כבד, צורך אנרגיה. אין לנו אפשרות להוציא גנרטור לחלל. כן, אם היינו יודעים לעשות את זה, היינו מפעילים את הגנרטור, היה מפעיל שדה מגנטי סביב החללית, לא יודעים לעשות את זה. אנחנו... מה? אם... לא. ההספקים נמוכים, נמוכים, נמוכים. אז כפי שאמרתי, דרך אגב, גם פה על כדור הארץ אנחנו מקבלים, הסקאלה הזאת, אני רוצה להתקדם קדימה כי הזמן שלנו מתקצר, אבל גם פה אנחנו מקבלים רמות שונות של קרינה פה על פני כדור הארץ. זה נמדד ביחידות שנקראות מילי סבייץ, אבל הכמות שאנחנו מקבלים פה כרגע היא קטנה יחסית. הכמות שיקבל אסטרונאוט שיטוס למאדים היא לערך... פי 7,500 ממה שאנחנו מקבלים פה. פי 7,500 ממה שאנחנו מקבלים מכדור הארץ. אז זו בעיה. הדבר האחרון הרע שאני אדבר עליו, סכנה פגיעה של מטאוריטים. ראו, בחלקים הפנימיים של מערכת השמש, יש הרבה מאוד חלקיקים סיליקטיים, כלומר מאבק, חלקיקי, חלוקי נחל כאלה, חצץ, כל מיני חלקים שעשויים מסיליקטים. הם... שאריות של כוכבי שביט שעברו כאן בסמיכות לשמש, הם שאריות של התנגשויות של אסטרואידים, כל מיני. הנה לכם דוגמה לחלקיק כזה, הוא מאוד קטן. במקרה הזה אנחנו מדברים על 10 מיקרון, גודלו של החלקיק, נתפס בשכבות הגבוהות של האטמוספירה שלנו. אז תגידו, מה הדבר הזה כבר יכול להיות מסוכן? 10 מיקרון? מה? זה בערך הגודל של חלקיקים באשן של סיגריות. מה כבר יכול לקרות? הבעיה איתם, שבאזור כדור הארץ, מהירות התנועה שלהם בחלל, היא בין 60 ל-70 קילומטר בשנייה. בשנייה. שזה פי 3,600 יותר מהר ממכונית שדוהרת על הכביש. ולכן שחלקיק טיפה יותר גדול מזה, אבל לא יותר גדול ממילימטר או שניים, פגע בחלון של מעבורת החלל, אחת מהן, הוא כמעט גרם לאובדן המשימה ולהרג של 7 אסטרונאוטים. כי אם זה היה פולח את החלון, החמצן היה בורח בבת אחת החוצה, והאסטרונאוטים היו, כולם נהרגים במקום, הם היו בלי חליפות. למזלם, החלון מאוד מאוד עבה ועמיד בפני פגיעות מהסוג הזה, לפחות בסדר גודל של מילימטרים. אבל גוש קטן, טיפה יותר גדול, משהו כמו 0.5 סנטימטר, פלח את הדופן של אחד המודולים בתחנת החלל הבינלאומית. למזלם של האסטרונאוטים, לא היה אף אסטרונאוט במודול הזה, כי כשזה קורה, והחמצן מתחיל לברוח החוצה, הדלתות של המודול נסגרות באופן אוטומטי. במקרה הזה אסטרונאוטים, אסטרונאוט, לבש חליפה, ובעזרת מתקן מיוחד ודבק מיוחד,
נכנס פנימה, אטם את החור הזה, וכך ניתן היה לחדש את הספקת החמצן למודול. הבעיה הזאת פחותה באופן דרמטי מהבעיה של הקרינה. אבל צריך לקחת בחשבון שגם היא קיימת, ואין לנו אמצעי לגלות אותם. כי קודם כל מקם, רדאר, יכול לגלות דברים מתחתים הרבה יותר טוב מאשר דברים גופים סליים. הם קטנים מאוד, ובכל מקרה, גם אם מקם יראה את הגוש הזה מתקרב, ברגע שהמקם יראה אותו, זה כבר יהיה too late. הגוף יהיה בתוך החללית. אז אין לנו פתרונות לדברים האלה. שוב אני אומר, הסכנה מהם הרבה יותר קטנה מאשר מהקרינה, אבל צריך גם את זה לקחת בחשבון שאנחנו שוהים שנתיים ברצף בחלל. אוקיי, די, מספיק, אנחנו רוצים לצאת מפה עם חיוך. אז כשאסטרונאוטים פוגשים קהל, הם נשאלים שלוש שאלות. מה ואיך אוכלים בחלל, איך מתרחצים בחלל, ותאמינו או לא. השאלה שחוזרת הכי הרבה, איך הולכים לשירותים בחלל? אז על כל השאלות האלה אנחנו נענה תשובה. נתחיל ברחצה. בתחילת טיסות החלל, האסטרונאוטים היו נכנסים לתוך שבול פלסטיק, מתחת לרגליים שלהם הייתה משאבה חזקה מאוד, מעל הראש שלהם צינור, היו פותחים את הצינור, המים היו זורמים דרך הגוף שלהם למשאבה. בעיה. אין מים בתחנה. אין באר, עוד לא מצאו את הבאר. שלחו אותם עם באר, אבל לא מצאים אותה. אין מים. ואנחנו נראה עוד מעט איזה בעיה זה מים בתחנה. אני יכול להגיד לכם כבר כעת, שבכל חודש עוגנת שם חללית מטען, ומביאה טון וחצי מים. אי אפשר להמשיך עם הלוקסוס הזה של מים זורמים ככה. אז איך הם מתרחצים? הם לא. במקום זאת, הם משתמשים במגבונים לחים, שתתפלו, אומצו בשבילהם, לא בשבילנו. זה שכל אחד מאיתנו יכול להיכנס לפארם ולקנות מגבונים לחים, זה תוצר לוואי של תעשיית החלל, כמו גם המיקרוגל. גם הוא פותח עבורם, והיום כמעט בכל בית יש מיקרוגל בזכותם. אז הם לא מתרחצים, הם משתמשים במגבונים לחים. איך מצחצחים שיניים בחלל? חשבתי שהצרפתים ימצאו את זה. לא, להם יש חלב. איך מצחצח... אחרי החלב. זאת בעיה קשה מאוד, איך אגב. איך חופפים? אסטרונאוטי, א' לא, אסטרונאוטיות... יש עוד כמה סיבות. גם עליהן אני אדבר. אסטרונאוטיות, א', חלקן מקצץ את השיער, אבל בכל מקרה רוצים לחפוף את הראש. זה סיפור שלם, זה לוקח שעה בערך לחפוף את הראש. כי הרי את לא יכולה לשטוף את הראש. אז קודם כל השמפו שונה משמפו רגיל, ולא צריך להרטיב את השיער כדי להקציף את השמפו, אבל אחר כך, כשרוצים להספיק את זה, תתחיל עם מגבון לך להתחיל, סיפור לא פשוט. אבל, איך מצחצחים שיניים? איך אתם, אני מקווה, מצחצחים שיניים פעמיים ביום, שוטפים את הפה, יורקים את המים לכיור, שמים משחה על המברשת, מצחצחים, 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 כל אחד כמה שיפחיד אותו עם קריוס ובקטוס, ואחר מכן, שוטפים את הפה, יורקים את המים. כל זה אפשר לעשות בחלל, חוץ מלירוק את המים לכיור, כי אין כיור. כי אם תרקו את המים, יהיו סביבכם 1,000 טיפות קטנות עגולות שתצטרכו לרדוף אחריהן עד האחרונה עם מגבון לך לתפוס אותן. מדוע? כי הדפנות של תחנת החלל הבינלאומית מלאות בציוד אלקטרוני. מנורות, מאווררים, מחשבים, וכפי שאתם יודעים, אלקטרוניקה ומים לא חיים הכי טוב יחד. אז מה הם עושים? שוטפים את הפה, בולעים את המים, מצחצחים, יורקים לתוך טישו מה שרק אפשר לירוק, שוטפים את הפה ובולעים את המים. מי שעוד רוצה להיות אסטרונאוט? אז בואו נראה אסטרונאוטית, גם מתרחצת, היי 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 היי, וגם מצחצחת שיניים, רגע, רגע. איפה זה? איפה זה? הנה. אוקיי, אז בואו נראה כמה דברים מעניינים. קודם כל, שימו לב בבקשה, היא בלי נעליים. הם בכלל בלי נעליים. מדוע? הם לא הולכים לשום מקום. הם מרחפים, אז מספיק גרביים, לא צריך נעליים. הנה, זאת החבילה של המגבונים הלכים שהיא עכשיו לוקחת. והיא תתחיל להתנקות.
אבל הדבר הכי מעניין, אני חושב, בסרטון הזה, שימו לב איך הפנים של תחנת החלל הבינלאומית שונה מהתדמית של חלליות בסרטי מדע בדיוני. איפה המסדרונות הלבנים, הרחבים, שהכל שם הוא כזה מואר ונוצץ, כל סנטימטר משמש כשטח אפסון. הכל חייב להתאפס, אחרת זה ירחף סביבם. צינורות, קבלים, זה נראה כמו מעבדה אולי, לא כמו, אבל כן, זאת בעצם מעבדה. תחנת החלל הבינלאומית היא מעבדה. הנה, היא גמרה להתרחץ, היא חייבת לתפוס את המגבון, אחרת הוא ירחף סביבה כמובן. היא תיקח את המים, המים מגיעים במין שקיות כאלה כמו אינפוזיה, היא תיזהר שאפילו טיפונת לא תיפלט החוצה, ועכשיו היא תשטוף את הפה ותבלע את המים. היא תיקח מברשת שיניים רגילה לחלוטין, משחת שיניים רגילה לחלוטין, תעשו הערב את הניסוי הזה בבית, שימו משחה למברשת ותהפכו אותה, ואתם תראו שבגלל כוחות הדסיה, המשחה לא נופלת. הנה, היא לקחה את ה... אפילו על כך... לא, שום פנים לא. ועכשיו היא תתחיל לצחצח שיניים. עכשיו, אנחנו לא נשאר איתה. כי הדודה הזאת, מה זה אוהבת לצחצח שיניים? אני חושב שהיא בורחת מהמטלות האחרות שלה, כדי לבלות פה ולצחצח ולצחצח ולצחצח. אז לא, אנחנו נעזוב אותה. אבל, שימו לב, כל התנועה שהיא עושה זו התנועה הזאת, עם היד. ועכשיו נראה את החוק השלישי של ניוטון בפעולה, שלכל פעולה יש תגובה, שווה לה בעוצמתה ומנוגדת בכיוונה. היא התחילה לצחצח את השיניים ככה, ותכף היא תצחצח את השיניים הפוך. אבל זה לא משנה כמובן, כי אין לה רצפה או תקרה, היא הייתה יכולה להתחיל לצחצח את השיניים בצורה הזאת. שלום, להתראות, תמשיך לצחצח. מה הטמפרטורה בחדר הזה? הטמפרטורה שם היא לערך, רגע, איפה אני? הטמפרטורה שם היא לערך 22 עד 24 מעלות, אבל מאוד יבש. אבל מאוד יבש. הם דואגים ליובש, ללחות נמוכה מאוד. אוקיי, עכשיו הגענו לשאלת השאלות. איך הולכים לשירותים בחלל? אז בתחילת טיסות החלל, האסטרונאוטים שנאו ופחדו ללכת לשירותים. הם נראו כמו מתקן עינויים סיני. פשוט מאוד. היום השירותים נראים כמו במטוס, אלא שחייבים לשים חגורת בטיחות ולהתאפס ברגליים. וכדי להסביר איך זה עובד, אני אבקש את עזרתו של אסטרונאוט אמריקאי. אני מקווה שהגברת כבר סיימה לצחצח שיניים, אבל אם לא, אנחנו צריך להפסיק אותה. אנחנו נבקש את עזרתו של אסטרונאוט אמריקאי, שיסביר לנו בדיוק איך זה נעשה, ואני מבקש מכם לשים לב בבקשה לסוף דבריו. יש לו הפתעה דרמטית בסוף הדברים שלו, אז בואו נראה איך זה עובד. רגע, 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 רגע. אנחנו צריכים גם לשמוע משהו פה. אוקיי. When you go to the bathroom on Earth, you're relying on gravity pretty heavily. Imagine if you were halfway done and somebody shut off gravity, it would be a mess. And you've flown off the toilet. So when we designed our space toilet, first it has to have a seatbelt on it to hold you down. And then we decided to separate solids and liquids because they're easier to store that way. So we just have a tube that you pee into and it has air pulled into the tube. So it's not a big deal. For the women, there's a cup fits up against them. For the guys, it's just like a little funnel. You just pee into this tube and it goes into a sewage tank. But the solids that come out of your body, that's a harder problem to solve. And it's an important medical one because on Earth, everything falls on the floor. But in space, it's going to float around. So it'll really make you sick. If you re-ingest something that came out of your body, it will really make you sick. And we can't afford to get that sick. So we designed a toilet that instead of gravity pulling everything into the toilet, it has air flow. There's air pulled down into the toilet. Sort of windy when you're sitting there, but it pulls everything out of your body. Everything that comes out of your body gets pulled down into the toilet by the air. And then in the storage tank, we just expose that to the vacuum of space. So it basically just freeze dries everything. So it kills all the bacteria so that there's no smell. And then we just store it. And then when you have a whole bunch of it stored, we put it in a little unmanned supply ship
and we undock it, and it burns up in the atmosphere. So the next time you see a beautiful shooting star going across the sky, that's what it might be. טוב, אז אם עסקנו בצד הזה של מערכת עיכול, אז בואו נעסוק בצד השני ונשאל כיצד ומה אוכלים בחלל. אז בתחילת טיסות החלל, האסטרונאוטים קיבלו את האוכל שלהם בצורה הזאת, מין שקיות אינפוזיה כאלה, זאת אפונה, זה מצטפוזים, זה קקאו, הם אמרו שרק הצבע היה שונה. בהמשך הם קיבלו מין מנות חמות כאלה, שהיו מזליפים מים חמים גועל נפש. היום הם מקבלים אוכל רגיל לחלוטין. הם מקבלים שימורים, הם מקבלים סלטים, והכי חשוב, הם מקבלים תוצרת טרייה מכדור הארץ. חללית הספקה מביאה להם פירות וירקות. אבל מה יקרה עם החבר'ה שלנו שכבר שכחנו אותם, שכרגע תשים לנו למאדים? מה, אנחנו נרדוף אחריהם עם עגבניות וירקות? איך? אין לנו איך לעשות את זה. נשים את זה בפריג'דר, כן, אנחנו נוציא את זה מהפריג'דר, את העגבניה היא תראה כמו עגבניה שאנחנו מוציאים מהפריג'דר. דרך אגב! בחללית, דרך אגב, עושים את הניסויים האלה בתחנת חלל הבינלאומית. הם מנסים לגדל ירקות, כי אין פתרון אחר, אי אפשר לשלוח עליהם, לזרוק להם עגבניות לשם. דרך אגב, רק להראות לכם כמה צריך לחשוב על כל דבר בחלל, הסכום שאיתו הם אוכלים ממוגנת. מדוע? כי הם אוכלים על מגש, וכשהם מניחים את הסכין, הוא נצמד למגש, אחרת הוא ירחף סביבם. אנחנו לא רוצים סכינים מעופפות שם. דרך אגב, כשיש שם אסטרונאוטים מלאומים שונים, משתדלים להביא להם את האוכל הספציפי ללאום. מה שלחו ליפני? סושי, כמובן. ומה מביאים לאמריקאים? ההמבורגרים, ההמבורגרים. הזכרנו את בעיית המים. מים זאת בעיה קשה מאוד בתחנת החלל הבינלאומית. בקבוק של 3/4 ליטר מים. אתם יודעים, הבקבוקים, אני לא יודע כמה זה בסופר, 6 שקלים, 8 שקלים, 4, משהו כזה. נניח שהיה לכם קרוב משפחה שחי בתחנת החלל הבינלאומית. כמה אתם חושבים היה עולה לשלוח לו בקבוק של 3/4 ליטר? 80 דולר בטח. כמה? 80 דולר, אתה אחד. בערך. 16,500 דולר. זה מה שעולה להוציא מטען של בערך 3/4 קילו לתחנת החלל הבינלאומית. יש שיטה למצות מהאוויר בחללית הזאת. בדיוק. מה, זה לבקבוק? לא, 16,000. זה בלי הבקבוק, זה רק המים שבבקבוק. בקבוק אחד. 16,000. עכשיו, המים, כפי שאמרתי, שאנחנו נזקקים להם למשהו כמו טון וחצי בחודש, בין היתר, כי יש שם מתקנים, לא אחד, שמפרידים את המים למימן ולחמצן, בחמצן משתמשים לנשימה, את המימן משחררים לחלל, אז המים מגיעים בצורה הזאת, בסקים האלה, והיא מחזיקה עכשיו את הסקיות השימוש האינדיבידואלי. אי אפשר להמשיך בצורה הזאת, בטח שאי אפשר לטוס למאדים, מה, נרדוף, נבנה חללית דוד, נשים בה עשרות טונות של מים, והיא תהיה מחוברת עם צינור לחללית של אסטרונאוטים שלנו? זה לא פרקטי, ולכן בנאסא בנו את המתקן הזה. אז למה זה המחיר הגבוה של בקבוק? השיגור עולה המון כסף, השיגור לחלל של מטען עולה... בדיוק. אז בנו את המתקן הזה שממחזר את כל הנוזלים בתחנה, כולל זהה, כולל שתן, הכל במוחזר, והמים שיוצאים מהמתקן הזה הם ראויים לשתייה ובריאים לחלוטין. בעיה אחת קטנה, המתקן ענק. ענק, ולכן אי אפשר להוציא אותו לתחנת החלל הבינלאומית, עובדים כרגע בנאסא על מזעור שלו. ברגע שיצליחו לעשות את זה, יש כבר פתרון גם לטיסה למאדים, אוטומטית. זאת אומרת, כרגע עובדים על זה לטובת תחנת החלל הבינלאומית, אבל אז יפתרו את הבעיה הזאת גם למאדים. מה זה ענק? מה הגודל שלו? 10 מטר, משהו כזה. זה חדר שלם. הזכרתי את השינה, אני אגיד ממש במשפט, שהשינה היא סיוט, מכמה סיבות. ברור לחלוטין שאתם יכולים לישון בכל זווית שאתם רוצים, כי אין רצפה ואין תקרה ואין מה שימשוך אתכם למטה. זה חלק מהבעיה. אתם יכולים לראות שהבחור הזה פה יש לו כיסוי עיניים, כמו במטוס, והסיבה לכך היא שלעולם לא מכבים את האורות בתחנת החלל הבינלאומית. האורות נשארים דלוקים כל הזמן. אז קודם כל אתם באור. דבר שני, תאמינו או לא, רואה שם.
מאווררים, מחשבים, מכונות, רועש. אז גם רועש, גם מואר, בסדר, התרגלתם לסביבה הזאת, הצלחתם להירדם עם הכיסוי עיניים הזה, אבל הסתבר, בתחילת הטיסות לתחנה, הסתבר שהאסטרונאוטים נחנקים בשנתם, ולא הבינו למה, עד שחקרו את התופעה, והסתבר שכאן על כדור הארץ, האוויר בחדר, בזמן שאתם ישנים, עובר טורבולציות כל הזמן באופן טבעי, בגלל הכבידה של כדור הארץ, אוויר עולה, אוויר יורד, טמפרטורות, פה שום דבר לא מזיז את האוויר, בחדרון למשל שאתם נמצאים בו, ואז סביב הראש שלהם התחילה להתפתח בועה של פחמן דו-חמצני, שזה הגז שאנחנו פולטים, והם התחילו להיחנק מזה. אז היום כשהם ישנים יש מעברר מולם, שתפקידו להזיז את האוויר בסביבה שבה הם ישנים, במילים אחרות, מואר, רועש, מול מעברר, מול הפנים, לוקח להם חודש עד חודש וחצי להתרגל לרדם שם. כן. אפשר למצוא כבידה מלאכותית על ידי צנטריפוגה שמסתובב הכל? כן, נגיע גם לזה. גם לזה אנחנו עומדים להגיע. עוד דקה. עוד שתי דקות. אז נדלג על העניינים של השינה. זאת בעיה שרק עליה אני עכשיו יכול לדבר חצי שעה, ואל תדאגו, אני לא הולך לעשות לכם את זה. כבר אתם יושבים פה שעה ו-25 דקות, אז לא אריך, אני רק אומר. היו מספר ניסיונות לאחרונה לבדוק מה קורה מבחינה מנטלית לאנשים שסוגרים אותם בתוך מבנה ולא נותנים להם לצאת החוצה. בין היתר, ששת החמודים האלה, הם כולם רופאים, נכנסו לתוך מעבדה במוסקבה, שבה הם שהו שנה וחצי. שנה וחצי. כשהם יצאו משם, הם היו חיוורים לחלוטין, כי הם לא ראו קרן שמש אחת במשך שנה וחצי. אבל זאת הייתה הבעיה הקטנה ביותר. כי הסתבר שבניגוד לאח הגדול, ששם כפי הנראה נותנים להם גם לצאת החוצה מפעם לפעם, לא מספרים לנו, אבל החבר'ה האלה ישבו בתוך הנגר שלם, לכל אחד היה חדר, עם מיטה, כל הלוקסוס הזה לא יהיה בטיסה למאדים. הם היו בסביבת הכבידה של כדור הארץ, זה לא יהיה בטיסה למאדים. אז החבר'ה האלה הפכו להיות כעבור מספר חודשים אפתיים, לא היה אכפת להם מהמשימה, והאלו הם מטלות. אלה מטלות ברורות שהם היו צריכים לעשות עם רצף מאוד מוגדר, הם הפכו להיות אגרסיביים אחד כלפי השני. לא פשוט לקחת 5-6 אנשים, לסגור אותם בתוך קופסת סרדינים, ולהגיד להם יאללה, תחיו ככה עכשיו שנתיים. זה לא עובד. לא יודעים, זאת אומרת, סיבות פסיכולוגיות שאנחנו עדיין חוקרים אותם. אז אני לא רוצה, כאן הם נראים בתוך החדר, בתוך הסלון שלהם, בתוך המבנה הזה, נתנו להם בתוך כדי זה חדר הבקרה, נתנו להם בתוך העסק הזה גם לצאת לאיזה מין ארגז חול של גנון כזה, כאילו סימולציה של היציאה למאדים באמצע הטיסה, כאילו באמצע השנה וחצי הזאת. ואני רוצה לסיים ולשאול מתי נראה את הדבר הזה. ילד חמוד כזה יושב בסניקרס וטישרט בחלון של תחנת חלל בינלאומית ומסתכל על כדור הארץ מלמעלה. אז התשובה היא שאת זה נוכל לעשות כשנוכל לעשות את הדבר הזה. לדבר הזה קוראים גלגל כבידה. גלגל כבידה ששם חשבנו נוכל לשלוח את המין האנושי בשלב מסוים, גלגל הכבידה מסתובב סביב צירו, במקרה הספציפי של התמונה הזאת, אנחנו מדברים על גוף ענק, 1.4 קילומטר הקוטר שלו, והוא מסתובב סביב צירו 10 פעמים בדקה. כלומר, משלים סיבוב כל 6 שניות, אז נוצרים כוחות צנטריפוגליים שעודפים את הכל לדפנות, כאן אתם רואים את הגלגל הזה בבנייה, ואם יש כוחות שיוצרים לחץ כלפי חוץ, בעצם ייצרנו כבידה מלאכותית, ואז בתוכו אנחנו יכולים לבנות בתים, לטעת עצים. היא מסתובבת. היא יכולה, אבל... כן, אבל... לא, לא רק זה, זה גם, ככל שהגוף קטן יותר, אתה צריך להסתובב מהר יותר בשביל להפיק את הכבידה שאתה צריך, אז יש פה בעיה. כשנוכל לבנות גלגלי כבידה, אני לא יודע מתי, הרבה יותר גדולים, אז ממש נוכל לטעת שם יערות, אולי אגמים, ואז בעוד הרבה מאוד זמן, נוכל אולי לבנות צילינדרים ענקיים שיסתובבו סביב צירם, ושם ממש נוכל לעשות סימולציה שלכם לפני כדור הארץ, כולל שדות, כולל אגמים, בכמה מקומות בצילינדרים האלה עננים מלאכותיים,
תאמינו או לא, הכיף הכי גדול במקום הזה, בצילינדר הזה, יהיה ללכת לבריכת שחייה. מדוע? אם בריכת השחייה ממוקמת בקצה של הצילינדר, אזי היא מקיפה אתכם מכל עבריכם, זה בריכת שחייה. אתם יכולים לשחות איפה שאתם רוצים, כשאתם מתעייפים, אתם קופצים למרכז, פה אין כבידה, ואז אתם יכולים לרחף ולנוח, ואז איפה שלא תקפצו, אתם תהיו מחדש במים. אבל, ברור לחלוטין שזו פנטזיה. אין לנו יכולת לבנות דברים כאלה, לא היום, לא מחר. ואני רוצה לסיים במקום שבו התחלתי. בהינתן כל העובדות האלה ועוד הרבה אחרות שלא ציינתי כאן, למשל, אני אגיד רק משפט, למשל שהאסטרונאוטים הצעירים, לאחר שהות בחלל של כמה חודשים, חוזרים עם קטרקט. אז לקטרקט יש פתרונות קלים היום, ניתוח מאוד קל, אבל הם מקבלים קטרקט שם. תפוקת הזרע של גברים יורדת באופן דרמטי בשהות בחלל. ועוד הרבה דברים שלא נדבר עליהם. אזי, הנשיא אובמה קיבל את ההמלצות של הוועדה שהוא מינה, וההמלצות היו להפסיק כרגע את התוכנית, ואכן, אובמה קיבל אותן והפסיק את התוכנית לטוס למאדים, לאחר שהושקעו בה כבר $1.5 מיליארד. במקום זאת, הוא הסב את כל הסכומים שיועדו למטרה הזאת, כדי למצוא שיטות הנאה יעילות יותר בחלל. כי אם אנחנו לא יכולים לבלות שנים בחלל, אולי אם נוכל לקצר את משך הנסיעה הלוך ושוב, הדבר יוכל להפוך להיות יותר ריאלי. לדאבוני אני לא יכול לציין שיש פריצות דרך, עובדים על זה. עובדים על חיפוש של שיטות הנאה יעילות יותר, אבל לא מצאנו עדיין פריצות דרך דרמטיות. והמשמעות של זה היא, של כל זה, דרך אגב, נאסא הגדירה את היעד הנוכחי, משהו בין 2030 ל-2035. תזכרו, זה היה 2019 בהתחלה. וזה לדעתי, זה גם רק כדי לתת כאילו ציון דרך. לא ברור שמישהו יעמוד ביעד הזה, של נחיתה של אדם על המאדים, ולא עסקנו בכלל בשאלה מדוע בכלל צריך לנחות על המאדים. נשאיר את זה לדיון אחר. אבל מה המשמעות של כל זה? ובכך אני אסיים. המשמעות היא שאנחנו רתוקים לקרקע של כדור הארץ. לפחות מי שנמצא באולם הזה כרגע רתוק, וכנראה גם דורות קדימה. ואז, מאחר ואנחנו יודעים את הדבר הזה, למעט ספורים כמובן, שיגיעו לחלל. ואז, לתמונה הזאת יש חשיבות גדולה מאוד. מה שאתם רואים כאן, הפס הקטן הזה, זאת האטמוספירה שלנו. בזה אנחנו תלויים. ותאמינו או לא, אנחנו עובדים במרץ אדיר להרוס את הדבר הזה. אנחנו אחראים למה שמכונה ההתחממות הגלובלית, שלאט לאט הופכת את המקום הזה שכולנו קוראים לו בית, למקום בלתי מסביר פנים. ולכן אם אנחנו רוצים להבטיח את הקיום, לא רק שלנו, אלא של דורות קדימה, אנחנו צריכים לפעול ובמרץ, כדי לעצור את ההתחממות הגלובלית, שהיא זאת שתהפוך את החיים על פני כדור הארץ ללא נעימים בעליל. לא אגיד בלתי נסבלים, אבל לא נעימים בעליל. אז זאת המטלה שלנו היום, לעצור את התהליך הזה ולהפוך אותו על פניו. ובכך אני אודה לכם.